סיפור של עלייה אחרת לגמרי. המלחמה בקוסובו נמשכת והדיווחים הם על עשרות אלפי פליטים שנמלטים מדי יום. עמנו באולפן אלכס בן בניסטי, איש צוות הצילום של מטב, ערב טוב לך. ערב טוב. אתה חילצת את אמא שלך מבלגרד. אני מתחיל את הסיפור ביום חמישי שעבר. אתה שומע שכוחות נאטו מפגיזים את בלגרד. אתה מתקשר לאמא ואומר לה, תתכונני לברוח. ניסיתי להתקשר כמה פעמים, עד שבסוף הצלחתי להשיג את אמא. אמרתי לה, מיד תתפסי האוטובוס הראשון שאת יכולה להגיע לארץ וסי לבודפסט, ניפגש שם. והיא עלתה לאוטובוס, אבל הוא לא כל כך היה יכול להמשיך נכון, בדרך. נכון, אוטובוס נעצר בגלל הפצצות שנפלו על הדרך. החבר שלי הכי טוב לקח את אמא עם האוטו פרטי והם המשיכו דרך השדות. אתה התקשרת אליו ואמרת לו, תעלה את אמא ותבריח אותה אל הגבול. לא. אנחנו מיד נראה את החבר שלך. על זה אפילו אני לא ידעתי, רק כשנפגשתי עם אמא, אני שמעתי איך היא הצליחה להגיע לבודפסט. והם, הנה הזוג שאנחנו רואים, זוג החברים הנחמד שלך, לקח את אמא שלך, הכניס אותם עם שתי המזוודות היחידות שהיו לה, ואז הם נוסעים, מה עובר עליהם בדרך שמבלגרד לגבול? בדרך הם נפגשו עם כמה פצצות, נכנסו לעשן הגדול. הפצצות לא היו נופלות רק למקומות של צבא, בכל הדרך, בכל המקומות. אחר כך שמעתי מאמא גם, הפצצות נפלו לבית הספר, לגני ילדים, למפעל של התרופות. ואז אחרי נסיעה שכזו, היא מגיעה לגבול, הם מורידים אותה, הם לא יכולים להמשיך, נכון. כי רק ליהודים נתנו הסרבים לחצות את הגבול, ואמא חוצה עם שתי מזוודות את הגבול. כן, היא עוברת את הגבול ברגל, הצליחה להשיג מונית, הונגרי, הוא הביא אותה בדיוק לשדה תעופה, איפה שאמרתי לה לא לזוז ולחכות לי. ואז אתה בדיוק נוחת, יוצא נכון. מהאוטובוס שלך לא ורואה בדיוק, את אמא. לא בדיוק, אני מצאתי דרך ויינה להגיע לבודפסט, כי כל הכרטיסים היו דפוסים בגלל החג. מה אמא אומרת על מה שנעשה שם? ולא אמרנו שאתמול הגעתם לארץ, שניכם הבאתם אותה אתמול, התעקפתם שם בגלל השביתה, לא יכולתם להגיע לארץ, אבל אתמול הגעתם, נכון. ומה אמא אומרת? אמא הייתה מאוד עצובה, אני יכול להגיד לכם, הם היו 12 שעות בתוך המקלט, ה-12 שעות כל פעם היו נופלות פצצות. דרך אמא שלי אני רוצה להעביר מסר שגם סרבים סובלים ילדים, ילדים שבכלל לא אשמים. אני מזמין את כל חיפה, אם יכולים לעזור איכשהו. בתרופות, בדברים שמוכחים לילדים. אנשים שם רעבים ונמצאים כן. במצוקה קשה. בדיוק, בדיוק. ראינו את זוג החברים שלך, שאגב התמונות האלה צולמו כן. בארץ לפני כמה בדיוק. שנים. מה קורה איתם? הם בינתיים בבלגרד, אני היום הצלחתי לדבר איתם, הם ישמחו אם יכולים לבוא לארץ. הם הצליחו לחזור לבלגרד, כן, ואתה מנסה להסביר באיזשהו דרך את העובדה שהם כן, יגיעו לכאן. בדיוק. הם בעצם הצילו את אמא שלך. בדיוק, אני חושב מגיע להם. אלכס בן בניסטי, תודה רבה לך. בבקשה. אוניברסיטה.